סקרי דעת הקהל. קהל הצופים והמזמינים מוזמן להשוות בכל הבחירות שהיו, אם התחזיות היו שוות לתוצאות, לא, לא ולא, אף פעם לא. כל תחזית עולה הרבה כסף, רבותיי, של כל גוף שעושה את הסקרים. אבל אם באף בחירות התוצאות לא זוות לסקר, אז בשביל מה עושים סקרים? חוץ מה של לתת פרנסה לכל אותם גופים. כן, הסקר קראו לו כבר בי שקרא לו, אל תקרא סקר אלא שקר. והעובדות מוכרות. וזה למה? אני אגיד לכם את הסיבה הפשוטה. מפני שמה יהיו התוצאות, אלוקים קובע, ולא אנשים. זה מוכח. בכל הסקרים, בארץ, בארצות הברית, באף מקום לא קולוי מזה. סיבה הרבה יותר טבעית, אנשים משנים מדעתם משעה לשעה ומיום ליום. עוד סיבה, גם היא נבדקה והוכחה. אנשים לא רוצים להגיד לסוקר את דעתם האמיתית. אחד מעוניין לשקר אותו, ואחד מעוניין לצחוק עליו, אז בשביל מה כל הסקרים? אבל אבלים. אז תראו איך אנשים משחקים בנדמה לי.